מיליוני מילים נשפכו במבצע הזה, מבצע צוק איתן, על בנימין נתניהו, על קבלת ההחלטות שלו, על קור הרוח שלו, על הרוגע שלו, על השלווה שלו, על ההססנות שלו, על מה לא. אז בנימין נתניהו במבצע צוק איתן, טוב או רע, דוקטור רם שביט? קודם כל התחלת ואמרת נכון, קשה לחדש. קשה לחדש? אחרי כל כך הרבה מלל רב מאוד. וזה זז מקצה אחד לקצה השני כל הזמן. למה? למה? כי כנראה שיש לנו שני נתניהו באופן עקרוני. יש נתניהו א' ויש נתניהו ב', אידיאולוגית, אידיאולוגית. יש את נתניהו שבא מהבית הביתרי, בית אבא, אתה יודע, חירותניקי, שבאמת מאמין שאין לנו מה לעשות הסכמים עם הערבים, שצריך ללכת בדרך הכוח וההרתעה. ויש בנתניהו גם את נתניהו ב', שאומר לעצמו בעצם אי אפשר בזרוע בלבד, וצריך להגיע בסופו של דבר להסדר מדיני. ושניהם מתגוששים. אבל בסוף, אתה יודע, אני קופץ שנייה לסוף של הלחימה, או לפחות השלב הראשון, כי אין לדעת מה יהיה הלאה, הביקורת הייתה גם משמאל וגם מימין. לכן. בהתחלה חיבקו אותו, ואחרי זה הופ. הוא כל הזמן מבוקר, בגלל שהוא גם א' וב', גם ב'. תראה מה קורה לפני המבצע. הוא מתחיל את הכהונה שלו בעצם בנתניהו ב', המתון, כלומר הולך לקראת האמריקאים, ליבני ולפיד מקרב אותם מסע ומתן פעימות, ופתאום צץ נתניהו א', נתניהו א' שאומר לאבו מאזן, רק הכרה במדינה יהודית, שתנאי בינינו, שהוא מכשיל את המתון, בונה בהתנחלויות, חוק משאל עם, ואחר כך הוא גם מגיע לפעימה הרביעית, ומגיעים האדונים בנט וליברמן, ונאחז בהזדמנות הזאת שדיברתם עליה, ממשלת האחדות, אבו מאזן חמאס, נאחז בזה, משאה את השיחות, סנקציות כלכליות על הפלסטינים, ואין פעימה רביעית. אוקיי, אז זה שני נתניהו נתניהו א' וב'. עכשיו, כאשר הוא מגיע למבצע, אני אומר שבכל זאת השתלט נתניהו ב'. נתניהו, למרות שהביקורות שאתה צודק, משני הכיוונים. בכל אופן, מדוע? המתון. מדוע, כן, המתון, מדוע. הוא מתחיל את המבצע, ובעצם רוצה, אתה מרגיש שהוא רוצה מבצע מאוד קצר מועד. אתה רואה, הוא רוצה את עמוד ענן. הוא לא רוצה להיכנס פנימה, הוא רוצה את עופרת יצוקה בזמן, ואת עמוד ענן מבחינה שאין תקיפה קרקעית. זה מה שהוא עושה כל היום. הוא רוצה הפסקות אש. ובסופו של דבר, כשלא הייתה הפסקת אש, הוא השיג את צהל אחורנית, באופן חד צדדית. כלומר, אתה רואה אדם שהוא מאוד מאוד לא רוצה להסתבר ולא רוצה להיכנס לתוך העניין. יש שני נתניהו. המעשים הם אחרים, אבל אתה רואה את הכוונות שלו. אבל גם פה יש שני נתניהו. נתניהו חזק מול החמאס, ספר נגד הטרור, וכו' וכו'. אל מול נתניהו שבמציאות, מה שהוא רואה משם לא רואה מכאן וההפך, זה נתניהו אחר שמתנהל על פי לחצים בינלאומיים, הוא בניגוד לדעת הקהל, הוא בניגוד ללחצים של הימין וכדומה. וכמו שאמרת, כל האמירה שלו תלוי מאיזה כיוון אתה מסתכל עליה. אז בוא נראה באמת שתי האמירות שלו ביום ה-26, היום ה-26 למלחמה. בואו נראה קטע אחד. צה"ל ממשיך לפעול בכל העוצמה כדי להשלים את יעדי המבצע. השבת השקט, שבת הביטחון בתקופה ממושכת לאזרחי ישראל, תוך פגיעה משמעותית בתשתיות הטרור. תראה מה הוא אומר. כלומר, אתה אומר נכון, בעוצמה, בסדר, בעוצמה, אבל מה הוא אומר בסאבטקסט? השבת השקט לתקופה משמעותית, לא לנצח, חלחס וחלילה במרכאות, לתקופה משמעותית, זה מה שהוא רוצה, זה מאוד מוגבל, שים לב. ואף אחד לא יודע מה זה תקופה משמעותית, כן, זה שנה, שתיים, עשר, חודש. עוד שנה וחצי, עוד פעם זה בסדר. ופגיעה בתשתית הטרור, עטילה, פגיעה בתשתית הטרור. לא איפה מיטוט? מה הוא אמר אחרי עופרת יצוקה? אני לא הייתי מפסיק, אני הייתי ממוטט את החמאס. לא. הקטע של הדיבור שלו על האופק המדיני. בוא נראה. בוודאי מפתיע רבים, אבל לא אותנו, הוא הקשר הייחודי שנוצר עם מדינות האזור. גם זה נכס חשוב מאוד למדינת ישראל. עם שוך הקרבות ועם סיום המערכה, הדבר הזה יפתח לפנינו אפשרויות חדשות.
עכשיו תראה, שהוא אומר המדינות האזור המתונות, מה הוא אומר בסאב-טקסט? אבו מאזן. אבו מאזן? אבו מאזן, לא. כי בסופו של דבר הם יובילו אותו למי? אתה יודע שפנטזיה רצה לסעודיה ולמיני נסיכויות במפרץ הפרסי. כן, אבל בסופו של דבר... רוצים לפנטז על איזה שלום מבורי, לא? אני, כשהוא מדבר על ברית המתונים, אני אומר, יש בו את הכרה, אולי טעיתי, אולי באמת צריך לחזור לאבו מאזן. כי בסופו של דבר אתה רואה את המציאות בשטח. אז בוא נעשה מין סוג של איזון בין שני ה... שניים, שלושה, שבעה נתניהו שפגשנו פה בחודשים האחרונים. אז באמת, אני אומר כזה דבר. במצב של שלום, אתה מוצא, תהליך שאתה יודע שלום, תהליך מדיני, אתה מוצא את נתניהו, א', אותו נתניהו שמאוד חרד מפני הימין, ולכן בטל את הפעימה, משה את השיחות. דווקא במצב של לחימה, אתה מוצא את נתניהו ב', שמאוד מאוד חושש מההסתבכות. למה? תראה את החרדות שלו. אתה אמרת קהילה בינלאומית, בוודאי שהוא חושש ממנה. חושש מוינוגרד 2. מה הפיל את, את אולמרט ופרץ? וינוגרד, הוא חושש מזה. ואתה יודע מה, הוא גם ראש ממשלה כלכלן. הוא ראש ממשלה מאוד כלכלן. הוא חושש מאוד מההידרדרות הכלכלית בעקבות המבצע. הוא רואה את זה. הוא יודע מה המחיר הכלכלי של המבצע. זה כבר עכשיו, אחרי תקופה קצרה, בלי כניסה משמעותית לתוך עזה. והמדינה בוערת. ואתה שומע את ליברמן שמדבר על חודשים ומיתות, ואתה רואה שום חשיבה בכיוון... נתניהו כן חושב. יש לו את החרדה הכלכלית הזאת. אני גם רוצה לתת לך עוד משהו. הוא ראש ממשלה. ונזכור את בגין באמירתו, איני יכול עוד, וזה היה בגלל שהוא שמע כל יום על אנשים שמתו במלחמה. זה הכתפיו של ראש הממשלה. נכון. בסופו של דבר, החשש הגדול ביותר שלו, וראינו את זה, אמנם הוא הגיע למלחמה, אמנם היא כבדת ימין וכבדת דמים, כמו שאמר משה דיין, אבל רואים עד כמה שהוא לא רצה, עד כמה שהוא רצה כן לעצור את זה בזמן ולא להסתבך, כי קל מאוד להסתבך. אז מה מערך החרדות של נתניהו? תראה, אז בסופו של דבר, אני אומר, מערך החרדות הזה מוביל אותו לשני כיוונים. אם אנחנו הולכים לאיזושהי הסדרה, אז מערך החרדות הזה יוביל אותו למצב שהוא... ינסה להשיג מצג של מסע ומתן, אבל לא יוביל לשם, כי הוא חרד מן הימין. אבל אם נלך להמשך הלחימה, נמשיך לראות את נתניהו הזהיר והמאופק שלא רוצה להסתבך. דוקטור רון שביט, ונינו תם, היה מרתק כרגיל, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה.